לילה. כולם כבר נרדמו. חוץ מפינוקיו שהחליט לא לשתף פעולה עם אבי התחול. סבא! אתה נכנסת לוי-אודי יאן והבורר לא. דבר או שאני עושה אותך שרפרף ואיקאה, דבר. אמרת חול, לא! זאת עבודת יד! אז מי זה, אבאלה? טוב, טוב, זה שושני, רחובות. פינוקיו. אבי התחול. שושני, תגיד לי, איך זה שהבדיחת קרש הזאת בוי-אודי יאן ואני לא? למה, עשיתי משהו רע? הוא בחיים לא עשה שום דבר רע! אני יכול להסביר. מה שיש לנו הוט ויהודי יאנג, יש הפרדה בין ילדים למבוגרים. ככה הקטנה צופה רק בתכנים שמתאימים לילדים. זה לא סתם, בקלאסיקה. קלאסיקה. תורי, תורי טעב. חשוב שילדים יגדלו בסביבה של ילדים. רק ללקוחות הוט, ויהודי יאנג, ויהודי נפרד, לילדים בלבד. בואו להנות מקיץ של מגוון תוכניות אהובות ומעשירות, ללא תשלום. להצטרפות כוכבית 6900. בעץ מלא. הוט. תענה מכל רגע.